אם יש משהו שהשפיע עליי בהיסטוריה של העם היהודי, זה עלילות הדם והאשמות השווא נגד היהודים. ואת זה אתה עושה היום. אתה היום לוקח את התפקיד של אויבי העם היהודי, במיוחד באירופה, לוקח את התפקיד הזה ומעליל עלילות דם והאשמות שווא על מנסור. עשית את זה, כאשר אתה כותב, בצלאל, תקשיב לי, הקשבתי לך, תקשיב לי. כאשר אתה כותב, תקשיב לי, אפילו אין לך את התחוזה להקשיב, אין לך את האומץ להקשיב, עזוב לך. עלילות דם והאשמות שווא, אלו היו, אלו הנקודות הכי קשות שהשפיעו עליי בהיסטוריה של העם היהודי. אתה עושה את זה, כל הכבוד לך. אין לך את האומץ להקשיב, כי השיקול שלך הוא פוליטי, לא מוסרי. זהו, תודה לך.